27 שנה זה מספר, אבל לנו זה מספר מאוד חשוב. מתי שהייתי בן 27, איבדתי בן אדם הכי יקר בעולם, זה אבל, שפה כתוב. עוד 27 שנה איבדנו אמא יקרה, סבתא, סבתא רבא. עברו 27 שנים, 27 שנים אנחנו שנה שנה באנו ועברנו, ואני אומר תודה מקרב הלב לכל אלו שהחזיקו מעמד, ויש פה אנשים שהיו מהתחלה עד הסוף. 27 שנים זה לא יום אחד, לא שבוע, לא חודש. אנחנו נפגשים רסמי פעם אחרונה, ובוודאי שצריכים לבקר את השורשים שלנו, זה שורש שלנו, חייבים לבקר. אבל כל אחד, אולי אנחנו נסתדר כמה אנשים יחד, אבל ככה זה כבר אין כוח, אין אפשרות. ב-27 שנה זה מספיק לעשות יותר כבוד, אבל נמשיך בוודאי בוודאי בשורש שלנו. זה בן אדם ראשון שקבור באדמה, קדושה שלנו, זה השורש הראשון שלנו. תמיד אני אומר לאימאלה יקרה, מה קרה באותו זמן? היו בר מצוות, ילדים שלו. נולדו בנים של נכדות שלו, שתי בנים, זה לא נינים, זה ילדים של נינים, איך קוראים זה בעברית? חימשים. והיה עוד מקרה שאני חייב לספר לסבתא, היא יודעת ויודעי. בלה ויוסף עשו דבר גדול מאוד, גדול מאוד, שעסקו במצוות על מה שהם עשו במעשה. הם נסו לרצ'צה, מצאו את הקברים ותקנו, לא תקנו, לא חשוב, ביקרו ממש בשורשים שלנו. זה כל כך התרגש, וכך אנחנו ראינו תמונות ואנחנו היינו שם, וגם היו קבר של אבא שלנו. אבא שלי צריך לתקן את הנשמה שלו, 24 שנים הוא בא בחלום. אימאלה, סבתא שלכם, סבתא רבא, היא צדקת נקייה לגמרי. בחלום היא באה פעמיים, אבל בצורה ממש שמחה ואין שום בעיות. היא במקום שהלוואי, הלוואי לי להיות אי פעם באותו מקום. איפה היא נמצאת. ובזכותה היא מאגנת עלינו, בוודאי. תמשיכי לאגן, תמשיכי לחזק את כל משפחה, כל אלו שמנדלסונים, שיש להם דם מנדלסונים, וכולם פה כאלו. וסך הכל היא לא הייתה מנדלסון, הייתה פוגאץ' פלוטקין, פלוטקין, אבל זה היה מנדלסון האמיתי. כך אני ממליץ להיות לבנות שלך, שנותת כבוד למשפחה שהתקרבתי. אז שוב פעם תודה רבה לכולם, שבגן עדן יהיה מנוחה לאימאלה שלי מרים בת רבסחריה, על יד כיסא כבודך, שיגן עלינו, שקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, על כל משפחה, על כל קרובים שלנו, על כל עם ישראל שכל כך זקוק עכשיו, שיבוא משיח בעזרת השם. אמן. נלך לבית המקדש הבנויה, כולנו כמו שאנחנו פה. אמן.